שלום לכולם, אני דוד, מי שלא מכיר אותי עדיין. היום אנחנו מדברים על אשכול שראיתי ב-FXP לגבי Far Cry Primal, אשכול ממש מעניין. זה מישהו ששיחק במשחק והחליט שהוא משתף את כל הקוראים ואת כל הצופים בפורום שם. הוא רושם כזה דבר: אל תקנו את Primal, ביקורת קצרה. זה השם של הדיון. והוא מעלה פה כמה נקודות מאוד מעניינות. אז הנקודה הראשונה שהוא מעלה זה שלא לקנות את המשחק. מזה הוא מתחיל. זאת אומרת, אם הוא מתחיל את הביקורת ב... הצורה הזאת זה אומר שבאמת המשחק לדעתו, אני מדגיש לדעתו, לא טוב. אני בעצמי עדיין לא שיחקתי, בגלל זה אני אוהב להסתכל על מה שאחרים אומרים לפני שאני קונה משחק כמו פריימל, שהוא משחק שהוא נטו, סינגל פלייר, ואין בו איזשהו ממד ל... אוקיי, יש לי עוד דברים לעשות במשחק מעבר לסינגל. בגלל זה החלטתי שאני חכה עם המשחק הזה לפני שאני קונה אותו, ובאמת פה אנחנו יכולים לראות מה הוא אומר. אז דבר ראשון שהוא מעלה, נכון, זו תקופת האבן, אבל עדיין הנשקים העיקריים יהיו קלאב וספיר. זאת אומרת, זה לא כמו בפארקרי הרגיל, ששם יש מרחב מאוד גדול של נשקים, מגוון, שאפשר לבחור, אפשר לגשת לכל דבר בצורה שונה, ופה זה פחות או יותר חנית, נבוט, והבנתי שיש גם חץ וקשת. אז בוא נגיד, זה לא ממש מרשים, זה די מבאס גם שאין את המבחר הזה, כי בדרך כלל מה שעשו בפאר קריי פריימל זה שהפכו את כל הנשקים פחות או יותר למאוזנים אחד עם השני, ככה שהיה אפשר באמת לבחור, הרגשת שאתה בוחר בין משהו שהוא מתאים לסנריו הספציפי הזה, לבין משהו שמתאים לסנריו אחר לגמרי. במקרה הזה ספציפית שהוא מתאר, אין כזה דבר, זאת אומרת יש איזה שניים שלושה דברים שהם הכי אופי במשחק, ותמיד אנחנו נשתמש בהם בעצם. זה דבר שהוא מאוד מבאס אותי לקרוא. האפקטים של הגרפיקה מוציאים לי את העיניים מאחורים ואין לי מושג מה הולך על המסך בקרבות, לרוב אני חובט באוויר. למי שיש בעיה להתרכז על המסך בגלל יותר מדי בלר ואפקטים, יתאכזב נורא מהמשחק הזה. במשחקים הקודמים זה היה עוד בסדר כי יריתם ממרחק על האויב. פה אתם משתמשים בקרבות פנים מול פנים ובעצם זה נהיה יותר קשה. אז פה אני חושב שזה משהו מאוד אינדיבידואלי. אני די בטוח שהמושן בלור זה משהו שאפשר להוריד אותו בהגדרות. כמעט כל משחק מודרני היום מאפשר לך לבטל את המושן בלור ואת כל הבלום אפקט ואת כל השיט הזה. מה שכן, מן הסתם שזה יהיה הרבה יותר אינטנסיבי כשאתה נדקר על ידי מישהו למוות ואתה הולך למות כל רגע. בסדר? ככה זה היה בתקופת האבן. כשרצים אליך עם נבוט ורוצים לדקור או עם גרזן או משהו, לפוק לך את זה בראש. אז אני מניח שזה היה יותר אינטנסיבי מלראות במישהו מ-50 מטר, בסדר? יצא לי לעשות אחד ואני מתאר איך השני מהם מרגיש בעולם האמיתי, וזה שניהם רמה שונה לגמרי. זאת אומרת, אם אני בתור חייל למשל, מישהו היה רץ אליי עם גרזן מ-2 מטר ממני ומניף עליי את הגרזן, והייתי צריך להגן על עצמי, זה היה הרבה יותר קשה והרבה יותר מסובך להתרכז מאשר לכוון במישהו מ-50 מטר ולראות. זו נקודה נוספת שואלה. ההישרדות בלילות די מעניינת, ויש מתח בלילה הראשון. לאחר כשעה, כשפתחתם את כל האנימל קומפניאנס, כל החיות האחרות פשוט בורחות ממכם, וזה לא מעניין יותר. כלומר, כשיש לידכם דוב או נאמר שמגן עליכם, שום להקת זאבים לא תעז להתקרב אליכם. ולהפך, כולם רק יברחו ממכם, אז זה פשוט משעמם. פה, זה נקודה שאני העליתי עוד לפני שהמשחק עלה. זה מאוד מעניין לראות שהוא אמר את זה. הייתה לי הרגשה שיקרה משהו כזה, שאתה פשוט תוכל לאלף איזה דוב או איזה צ'יטה או whatever שיהיה איתך, ופחות או יותר תהיה בלתי מנוצח, וזה כבר לא הופך להיות משחק הישרדות נגד הטבע, אלא זה הופך להיות פשוט אני הבוס פה של הכל, ואני אשתמש בדוב שלי בשביל להרוג 50 אנשים. וזה ממש לא ככה, זה לא עובד ככה. לפי דעתי הם היו צריכים להיוותר מהמכניקה, לוותר על המכניקה הזאת, וללכת על משהו שהוא יותר ריאליסטי. בסדר? כי אם כבר הולכים על תקופה כזאת, שהיא תקופה מאוד ישנה, אין איזשהו מגוון רחב של נשקים וציוד וכל מיני דברים כאלה, אז אם בכל זאת אנחנו מגיעים לתקופה הזאת, אולי עדיף לעשות אותה בצורה חכמה, לעשות אותה בצורה שאני באמת ירגיש חוויה אותנטית של אני כרגע נמצא בתקופת האבן, ואני צריך לשרוד נגד צ'יטות וממוטות, ולא אני רוכב על ממוטה אחרי 5 דקות בתוך המשחק. כי ברגע שהם עושים את הדבר הזה, מה הטעם? מה נשאר לי לעשות? רק להרוג NPC עם נבוט ועם ספיר? כאילו, זה לא שווה את זה באמת, וזה בטוח לא שווה את הכסף, ואני אפילו לא שיחקתי במשחק ואני יכול להסכים עם מה שהוא אומר פה. אני תיארתי לעצמי שיהיה משהו כזה במשחק. עכשיו, הנקודה האחרונה שהוא העלה זה שהאקספלוריישן משעמם ואותו דבר בכל האזור.
זה משהו שהתחיל גם כן לעלות במשחקים האחרונים, גם בפארקריי 4 היו אזורים מאוד שחזרו על עצמם, וזה לא היה ממש rewarding, זאת אומרת, לא היה שום מנגנון שיגרום לך לחשוב, אוקיי, בוא נלך לעשות רומים, בוא ננסה למצוא, לפתוח את כל האזורים. בפארקריי 4 לא היה לי את זה, לא ניסיתי לפתוח את כל האזורים. חלק, רוב האזורים פשוט נפתחו חלק מהקמפיין, אבל לא באמת הלכתי והיה לי את החשק הזה ללכת לאזורים אחרים, כי זה תמיד היה אותו דבר, מגיעים רדיו טאוור, שפה זה, הבנתי שיש מנגנון דומה מאוד לרדיו טאוור הזה. פותחים את הרדיו טאוור, רואים את כל האזור, ואז יש שם איזה כמה אזורים כאלה של כל מיני עתיקות או מחנות כאלה של כל מיני אויבים, ובעצם זה אזורים שיכול להיות בהם מעניין. אבל בסופו של דבר זה אותו דבר, אתה מגיע, יש שם איזה חיה, אתה הורג את החיה, או שאתה מגיע ויש שם כמה אויבים ואתה הורג את האויבים, ואז אתה לוקח את הציוד בתיבות וזהו. ופחות או יותר פה נגמר הדברים שיש לך לעשות באותו אזור. וזה ממש גרוע, כי פארקריי צריכים, הם, היה להם רעיון חכם, היה להם רעיון של ניצא מהנוסחה המוכרת, ולא נהיה ממחזרים של, למשל, Assassin's Creed, או Call of Duty, או כל הדברים האלה, לא נעשה את הדבר הזה, אנחנו נמציא את עצמנו מחדש בתקופה אחרת. הם היו יכולים לעשות את זה בצורה חכמה, אם היו הולכים על הגוון האותנטי, הם היו הולכים והופכים אותך לבאמת שורד, שאתה צד, ואתה צריך לאבד את הבשר, ואתה צריך להכין את הבגדים שלך, ואתה צריך לעשות את כל הדברים האלה, כשבפועל במשחק, יש חלק מהדברים האלה, אבל זה לא נותן לך כלום, זה לא נותן לי כלום עכשיו, כי גם ככה בסופו של דבר אני אשתמש בנבוט, גם ככה אני אשתמש בספיר, ואני לא באמת אשתמש בציוד הזה בשביל לשרוד נגד הטבע, כי רוב ההישרדות באותה תקופה, מלפני 12 אלף שנה, רוב ההישרדות הייתה נגד הטבע, הייתה לנסות לצוד ממוטה. פה אתה צד ממוטה לפעמים, אני מניח שבאיזשהו שלב במשחק, אתה פשוט מביא איתך דוב, ואתה תוקף ממוטה ואתה הורג אותה לבד. שזה... מה? כאילו? בן אדם אחד לעולם לא יכול להרוג ממוטה, בשום שלב בהיסטוריה. אולי עכשיו, אם היה ממוטה, אז בן אדם בא לו עם שוטגן לראש ויורה בה, אבל פעם זה לא היה אפשרי. לא היית יכול עם חנית ועם מספיק HP פשוט לבוא ולהרוג אותה עם הדוב שלך שאימנת. זה לא היה קיים. בגלל זה אני חושב שהם היו צריכים להפוך את זה למשהו כמו שהממוטות זה איזשהו אובג'קטיב כזה ממש גדול, כי בסופו של דבר שבט או חבורה שצד הממוטה, זה נגיד 15 איש, שחיים מהממוטה הזאת, הם חיים ממנה בערך 4 חודשים. מכל הבשר שלה, הם משמרים את הבשר וחיים מזה מלא זמן. בגלל זה זה דפוק, שהם לא השתמשו בזה בצורה הנכונה, הם הפכו את זה לסוג של טייטן פול עם ממוטות. כאילו, וזה כואב לי לראות את זה באיזשהו מקום. זה היה יכול להיות משחק ממש טוב, אני הייתי בהייפ מטורף לגבי זה דרך אגב. והוא אומר עכשיו בסוף האשכול הזה, און זואל, אומר שהמשחק הזה לא שווה אפילו 20 דולר להתרחק. את זה אני אומר לכם כמי שמאוד אוהב את פארקריי 4 ואת חבילות ה-DLC שלו. ואני חייב להזדהות עם מה שהוא אומר. אני אנסה קצת לעבור על התגובות ונראה מה אנשים אומרים. בחור בשם לאודאוט אומר, מראש ידעתי שהקנה אותו רק באיזה דיל משתלם בסאמרסל או משהו, בטח מרגיש כמו ספין-אוף סטייל בלאד דרגן, רק ב-60 דולר במקום 15. לא מסכים עם זה שזה ספין-אוף, כי בסופו של דבר הם עשו פה מנגנונים חדשים ודברים חדשים, אז לא הייתי אומר שזה ספין-אוף. זה היה הרבה יותר ספין-אוף אם הם היו עושים את זה עוד פעם, בתקופה מודרנית, באיזה אפריקה או משהו, כמו במשחק השני שהיה. בואו נראה. האמת שאישרת את כל החששות שהיו לי מפארקריי פריימל, גם העניין עם אל-טיבי הרס לי, הייתה פה הזדמנות שלא תסתולה בפאז להעביר קונספט של תקופת האבן, בדיוק מה שאמרתי לכם, אבל הרסו אותה בחוסר יצירתיות משווה. גם העניין הזה שככל שמתקדמים אין לך באמת אויבים טבעיים, שזה בעצם הטבע, זאת אומרת ממוטות ובעלי חיים שהולכים לתקוף אותך, ויש לך דוב שאימנת אחרי שעה שאתה משחק, והנה הוא באמת אומר, הרי אתה יכול לאלף את כל המילים וכל הסוגים, או לחלופין אלה שלא ילפת פשוט יברחו ולא ייתנו מענה לקרבות וצייד, חד משמעית, צודק ב-100%, רמננט אמר את זה, הוא מנהל בפורום טרריה, סטים ופארקריי 3, בחור הזה מבין מה הוא אומר, אני כבר יכול להגיד לכם, לגבי הפילטרים הוויזואליים, כאן דווקא לא הייתה לי בעיה, הנה, הרי שינמחו לא מעט מהדברים כדי להוריד בדרישות הכלליות, ונראה שגם ב-High Definition רץ יותר טוב, אז הסתירו הכל במעטה של פילטרים. אוקיי, לדעתי הוא צודק. זו התגובה שאני לוקח מהאשכול הזה ומצמיד ככה על הקיר אצלי, ואני לוקח אותה בתור הביקורת האמיתית על המשחק. הבחור הזה יודע על מה הוא מדבר, רמננט הזה. זהו, בסך הכל רוב התגובות פה מסתכמות ב...
האמת, אתה צודק, נהיה משעמם, המשחק לא שווה את ה-60 דולר, זה אמור להיות משחק קצר, כמו בלוד דרגון, לא משחק ראשי, עכשיו כמו פאר קריי 3 או 4, אני לא מסכים עם הטענה הזאת, עם מובייל אמר את זה, אני לא מסכים עם זה שהוא אמור להיות משחק כמו בלוד דרגון, שזה DLC, זה לא, כי זה נמכר בתור משחק קומפלט, משחק שלם, טריפל איי טייטל, שעולה 60 דולר, ולכן הוא צריך להיות, הוא צריך להימשך אותו מספר שעות כמו טריפל איי, והוא צריך להרגיש כמו טריפל איי, והוא לא מרגיש ככה לפי מה שאנשים אומרים פה. בגלל זה קצת, אני חושב שהוא לא צודק, אבל שוב פעם זה דעתו, יכול להיות שזה מה שהוא מאמין. זהו, זה פחות או יותר כולם אומרים את אותו דבר פה. המשחק הזה, במצב הנוכחי שלו, מה זה המצב הנוכחי שלו? הוא כבר יצא, אז המשחק לא שווה את הכסף, הוא לא שווה את ה-60 דולר. אני די בטוח שבגלל המחירות הנמוכות, הם יורידו את המחיר שלו, יעשו איזה סייל, אולי מה החגים הקרובים, אולי יש הלווין בקרוב או משהו כזה, אז יכול להיות שלקראת, לא, הלווין זה היה לפני חצי שנה. יש עוד זמן, אבל אני מניח שלקראת הקיץ יהיה סייל ממש גבוה, אני חושב שימחרו את המשחק הזה ב-15 או 20 דולר, משהו כזה. הוא ייפול מאוד מהר, זה לא משחקים כמו GTA 5, שהם יכולים לשרוד על 60 דולר במשך שנתיים. אז כן, אם אתם רוצים לקנות את המשחק הזה, אני מציע לכם לחכות, ככה גם כל מי שבאשכול הזה מציע לכם. אני מקווה שנהנתם, שעזרתי לכם, שיהיה לכם המשך יום טוב. יאללה ביי.